וכן גם מקבלת ספרי ברק ומוס לשיער מתנת אבי אלישייב ברחוב סוקולוב 32 חולון, זר פרחים ממתנת פרחי ציון שנקר 50 חולון, להכתרת ילדת החן לגילאי 5 עד 9 אני רוצה להזמין לכאן את מעצב השיער אבי אלישייב. והנה התוצאות. השופטות החליטו שגילאי 5 עד 9 ילדת החן לשנת 2011 לעיר חולון היא מספר 20. המלכה שלי, אני יודע שהנצח עתיד שלי, אני מרגיש את זה בלב. איך היא קופצת. לך יפתי, את החיים שלי, המלכה שלי, אני יודע שהנצח עתיד שלי, אני מרגיש את זה בלב ועובד. לך יפתי. הנה, אתה כבר דואג לעצמך. אבל אין לה זכות. והתודה. חכה, סבא, תן לה, קודם כל לקבל את המתנות. נשיקות אחר כך. כן, תני לה. סבא זכה. תני לה גם את איזה פרחים. סבא הראשון שבא לבמה. איזה יופי. תאמין לעצמי שסבא פתאום דאגתי לה, שבוא להוציא. נסיכת